היי, שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאה הראשונה בסדרת ההרצאות של סדנת המחשב כמקצוע לילדים ונוער. למי שלא מכיר, סדנת המחשב כמקצוע היא סדנה שנועדה להנגיש לגילאים הצעירים את עולם המחשבים ואת מקצועות המחשב כפי שהם היום בתעשייה, ויש לא מעט כאלה. בהרצאה הראשונה ניתן רקע על מחשבים בכלל, ונזכור את המקצועות השונים. בהרצאות הבאות ניכנס יותר לנושאים פרקטיים וניגע בהם קצת יותר לעומק, כך שנזכור כל נושא לגופו. אז ברוכים הבאים. היום נזכור בהרצאה את הנושאים הבאים: מה זה מחשב ומה ההגדרה של מחשב בכלל. זה לא בהכרח מה שאתם מדמיינים כשאומרים לכם את המילה מחשב, ונראה איפה עושים שימוש במחשב. איך מחשבים מדברים ביניהם, איך תקשורת בין מחשבים עובדת, וגם ננסה להבין מה זה אינטרנט. מה זה אומר בעצם? זה הווי-פיי בבית או שזה משהו אחר? מה זה רובוט, ואיך גורמים למחשב לחקות פעולות אנושיות, להרים דברים, לבעוט בכדור ופעולות נוספות. בינה מלאכותית, AI, נושא שנפוץ היום מאוד ותשמעו עליו עוד הרבה. איך בעצם לגרום למחשב לחשוב בשבילנו. מה עושה מתכנת ומה עושה טכנאי מחשבים? זה לא אותו דבר, ונבין מה ההבדלים. אלה גם לא המקצועות היחידים בתעשייה. איך ממציאים או מהנדסים מוצר חדש המבוסס על מחשב? כלומר, איך משלבים יכולות של מחשב במוצרים כדי לשפר אותם? איך יודעים שמוצר שהוצאנו לשוק הוא ברמה מספיק טובה? האם יש מישהו שבודק אותו? האם אנחנו בודקים אותו? האם יש תקן מסוים? אילו מקצועות קיימים היום בתחום המחשב, ואלה יהיו בעתיד? האם בעתיד יומצאו מקצועות חדשים? האם יהיו מקצועות שיהפכו ללא רלוונטיים? וכמו כן, במהלך ההרצאה אני אציג שני ספרים שאני ממליץ עליהם. גילוי נאות, אחד מהם הוא ספר שאני כתבתי. מה שמשותף לשני הספרים הם שהם חושפים את הקהל לנושאים שונים בעולם המחשבים בצורה שהיא יותר חווייתית ופחות טכנית ומשעממת. אז לפני שנתחיל, קצת היכרות. מי אני? שמי משה, וביום יום אני מהנדס תוכנה, מתכנת ומנהל פרויקטים. לצד זאת אני מעביר הרצאות וסדנאות בנושא מחשבים. רובן לילדים, אבל לא רק, וגם מעביר שיעורים פרטיים במתמטיקה ומחשבים לכיתות ה' עד י"ב. כמו כן, אני עוסק בכתיבת ספרים שינגישו את נושא המחשב בצורה חווייתית עלילתית. בין היתר, חיברתי את רב המחר משימה היסטורית בעולם המחשב, שאותו אציג בהמשך ההרצאה. בנוסף, אני בעל הערוץ המחשב כמקצוע ביוטיוב, אשר חושף את הדור הצעיר למקצועות המחשב באמצעות סדרת הרצאות בעלת אותו שם. הערוץ מכיל בנוסף גם הרצאות טכניות למתכנתים ומבוגרים בנושאים מתקדמים. אני אשמח מאוד אם תלחצו לייק ותירשמו לערוץ. זה מאוד יעזור לי להעלות תכנים נוספים. אז אחת ולתמיד, מה זה מחשב ואיך מגדירים את זה? אני אציג כעת מספר חפצים וננסה לזהות מי מהם מחשב ומי לא. מתן לטלפון, זה מחשב או לא מחשב? מי אומר שכן? מי אומר שלא? אז ככה, מתן לטלפון הוא לא מחשב. אמנם קיימים היום כבר כמה מתנים חכמים עם צ'יפ והכל, אבל המתן הרגיל, הנפוץ שאתם מכירים, הוא לא מחשב. פן לשיער, מחשב או לא? מה אתם אומרים? אז לא, פן לשיער הוא לא מחשב. יש בו אמנם בורר מצבים, אבל הוא מכשיר מכני. חוץ מהפעולה שאותה הוא נועד לעשות, אין לו בקר וחישובים. מחשבון כיס. במקרה הזה קסיו, אבל יכול להיות כל מחשבון. מחשב או לא? מי אומר שכן? יש מישהו שאומר שלא?
אז רובכם צדקתם. מחשבון כיס הוא מחשב. אמנם לא כמו הלפטופ או המחשב בבית, אבל הוא לגמרי מחשב. שאלת הטלוויזיה, מחשב או לא? מי מכם חושב שכן? מי חושב שלא? אז לא. שלט אמנם כשמו כן הוא, שולט על מכשיר הטלוויזיה שלכם. יש גם שלטים לשער וגם לדלת של הרכב, אבל השלט הוא בסך הכל בורר מצבים. אין בו חישובים והחלטות. ראוטר, הנתב של האינטרנט בבית שעושה לנו גם וי-פיי. מחשב או לא? מי חושב שלא? יש מישהו שחושב שכן? אז מי שחשב שכן דווקא צדק. ראוטר הוא מחשב. לא מחשב סטנדרטי שאנחנו רגילים לראות, אבל לחלוטין מחשב. יש לו זיכרון, הוא מריץ מערכת הפעלה בשם לינוקס. הוא ניתן לתכנות, והוא גם מריץ מאות אלפי חישובים בדקה. ראוטר. לסיום, בואו נבחן את הסטרימר של אפל TV. מחשב או לא? מי אומר שכן? מי אומר שלא? אז כן, הסטרימר של אפל הוא מחשב. מחשב שמריץ מערכת הפעלה מותאמת לטלוויזיות, והוא מציג את התכנים למסך הטלוויזיה שבדרך כלל מחברים אליו בחיבור HDMI. טוב, בואו נדבר קצת על טלפון סלולרי חכם, הסמארטפון, וגם על שעון חכם, הסמארט וואץ'. שניהם מחשבים לכל דבר ועניין, גם טאבלט למען האמת. יש להם זיכרון, מעבד, הם מריצים אפליקציות, מתחברים לאינטרנט, ולמעשה עושים כל דבר שמחשב עושה. ומה לגבי מכונית? מחשב או לא? אז ככה, המכונית שאתם רגילים לראות בחנייה שלכם, של הבית, היא לא בדיוק מחשב. כלומר, במובן מסוים כן, יש בה מחשב. למכוניות מבוססות דלק, יש מחשב שאחראי על הזרקת הדלק. למכוניות חשמליות יש המון בקרים קטנים, וגם מערכת המולטימדיה היא סוג של מחשב אנדרואיד. אבל ככלל, המכונית עצמה אינה מחשב, ואינה מקבלת החלטות לבד. עם זאת, היום כבר קיימות מכוניות שהן לחלוטין מחשב. הרכב האוטונומי למשל, רכב ללא נהג, הוא מחשב עם מעבד, תוכנה, זיכרון, ושאר התכונות שאנחנו רגילים שיש במחשב. טוב, בואו נדבר גם קצת על מסכים. האם למחשב תמיד יהיה מסך? מי חושב שכן? מי אומר שלא תמיד יהיה מסך? אז כמו שראינו בדוגמה של הראוטר, למחשב לא תמיד יהיה מסך. אנחנו נדבר על זה בהמשך כשנגיע לדבר על שרתים. אז מה אם כן ההגדרה הנכונה למחשב? מחשב הוא מכונה מקבלת קלט, נתונים כלשהם, מאבדת אותו באמצעות סדרת פקודות שהוזנו עליו מראש. סדרת פקודות עם הקשר שנקראת בלועזית אלגוריתם, ולבסוף הוא מוציא פלט, תוצאה. למחשב כמה רכיבים עיקריים המאפשרים לו את הפעולה הזאת. הרכיב החשוב ביותר הוא המעבד. זהו המוח של המחשב, הרכיב שמבצע את החישוב באמצעות מעגלים חשמליים. זיכרון פנימי, זהו הרכיב שמאפשר לשמור נתונים ולסדר אותם כאשר המחשב דולק. זיכרון זה הוא נדיף, כלומר, כאשר המחשב כבוי, הזיכרון הזה נמחק. דיסק או קונה נתונים מאפשר לנו לשמור את הנתונים גם כשהמחשב כבוי. אמצעי קלט אלה האמצעים שבאמצעותם מזינים את הקלט למחשב. אמצעי הקלט הנפוצים ביותר הם עכבר, מקלדת, מצלמה, מיקרופון וחיישנים. בטלפונים חכמים ישנם גם חיישני מגע במסך. אמצעי פלט אלה האמצעים שבאמצעותם המחשב מחזיר לנו או מחווה לנו את התשובה. אמצעי הפלט הנפוצים ביותר הם מסך, מדפסת ורמקולים. בטלפונים יש גם נורות חיווי, לדוגמה נורת חיווי על הודעה קופצת. איך מחשבים מתקשרים ביניהם? איך הם יכולים להעביר מידע
ללא הצורך להעביר פיזית דיסק בין מחשב אחד לשני. אז המחשבים מעבירים ביניהם מידע באמצעות רכיבי תקשורת. רכיבי התקשורת הנפוצים היום הם רכיבי Wi-Fi, התקני בלוטוס, כבל רשת, ובטלפונים סלולריים גם NFC. כל אלה פועלים באמצעות פרוטוקולי תקשורת. מה זה בעצם פרוטוקול תקשורת? אלה חוקים קבועים לצורה שבה המידע מומר לאותות חשמליים ומשודר, וגם אלה חוקים איך לפענח אותו חזרה. המידע ברכיבי התקשורת של המחשב מיוצג על ידי הספרות 1 או 0. את הסיבה לכך נסביר בהמשך ההרצאה. מספר מחשבים שיודעים לדבר ביניהם נקראים רשת מחשבים. בין רשתות המחשבים ניתן למנות גם את האינטרנט. האינטרנט זוהי רשת מחשבים כלל עולמית, ולכן היא גם הגדולה בעולם, ושמה מורכב משתי מילים, אינטר שזה עולמי, ונט שזה רשת, כלומר רשת עולמית של מחשבים. בעברית רשת האינטרנט נקראת מרשתת, כלומר רשת של כל הרשתות. אם מעניין אתכם להיכנס לקצת היסטוריה מה הביא להתפתחות האינטרנט ולמה צריך היה בכלל להקים רשת מחשבים כזאת ענקית, הסיבה היא שהצבא האמריקאי וסוכנות דארפה רצו בשנות ה-70 לבנות רשת מבוססת מחשבים שתעקוף את רשת הטלפון הנייחת הרגילה שהייתה באותה תקופה. בתחילת שנות ה-90 הרשת הפכה לאזרחית, ועם יציאת דפדפני אינטרנט שאפשרו להציג תוכן המכיל עיצובים בתמונות, כלומר תוכן היפר-טקסטואלי, רשת האינטרנט גדלה והיא הפכה להיות בתפוצה הרחבה שהיא היום. כעת נסביר מהו שרת, וכשאני אומר שרת אני לא מתכוון לזה של בית הספר. שרת הוא מחשב שמחובר לרשת באופן קבוע. לרוב הוא גם מריץ תוכנה או אפליקציה קבועה שמבצעת פעולות קבועות. רוב שרתי האינטרנט מאחסנים אתרי אינטרנט או נתונים, כלומר מידע. איך בעצם הם עובדים? הם מאזינים לפניות ממחשבים אחרים ומחזירים תשובה לפי פרוטוקול מוסכם. התשובה היא בדרך כלל עמוד באתר או נתונים ששמורים אצלם. לפעמים מתלווה להחזרה גם חישוב מאחורי הקלעים, כמו למשל אם זה שרת של בנק. שרתים הם דוגמה נהדרת למחשבים שהם לרוב ללא מסך. למה? למה הם ללא מסך? כי אין מי שיושב מולם. איך המחשב חושב, מייצר חישוב? וגם, למה הוא מבין רק 1 או 0? אז הסיבה היא שהמחשב מכיל רכיבים חשמליים שמייצרים חישוב מתמטי על ידי הולכת חשמל. אמצעי האחסון והזיכרון מורכבים מתאים סדורים שנקראים תאי זיכרון. הספרה האחת מייצגת שיש מתח בתא וניתן להעביר זרם חשמלי. הספרה 0 מייצגת שאין. הספרות 1 ו-0 נקראות ספרות בינאריות, ובשם מקוצר סיביות או ביטים. פעולת החישוב של הולכת החשמל מיוצרת על ידי רכיבים קטנטנים מאוד שהם מוליכים למחיצה ונקראים טרנזיסטורים. בקורסים של הנדסת חשמל, למי מכם שלמדו או ילמדו בעתיד, משתמשים הרבה בדיודות ובטרנזיסטורים במעגל החשמלי כדי לייצר חישוב או ייצוג של מצבים. חשוב לומר שבימינו יש גם מחשבים שעובדים בשיטה לא בינארית, אלא סטטיסטית, ונקראים מחשבים קוונטיים. הם עדיין לא מחשבים נפוצים והם גם יקרים מאוד. המחשבים הללו יודעים לבצע אינספור של חישובים באלפיות השנייה, ולכן עולה החשש שהם יהפכו בעתיד מנגנוני הצפנה שקיימים היום ללא יעילים. אז איך מתפעלים את המחשב? התשובה היא באמצעות מערכת ההפעלה. אבל מה זו מערכת הפעלה בעצם? מערכת ההפעלה היא התוכנית הראשונה, האפליקציה הראשונית שניתנת בזמן ההדלקה של המחשב. למה דווקא היא ניתנת ולא תוכנה אחרת? אז לא ניכנס כאן להסבר מעמיק, אבל בכמה משפטים, בלוח האם של המחשב, הלוח שמכיל את כל הרכיבים של המחשב, יש רכיב זיכרון לקריאה בלבד שנקרא ביוס. והביוס הזה מכיל את ההגדרות הראשוניות כמו התאריך של המחשב,
איזה התקנים להפעיל או לכבות ועוד. אחת ההגדרות בביוס היא מאיזה כונן לנסות לטעון מערכת הפעלה, והמחשב משתמש בהגדרה הזאת ומחפש באותו הכונן אם קיימת מחיצה שהוא מזהה בה קובץ טעינה של מערכת הפעלה וטוען את הקובץ הזה. פשוט מריץ אותו וכך גורם למערכת ההפעלה לרוץ. מערכת ההפעלה מייצרת למעשה ממשק שנקרא באנגלית אינטרפייס בין המשתמש למחשב, והמערכת הזאת מהווה את הפלטפורמה, התוכנה הבסיסית שממנה ניתן להריץ תהליכים או תוכנות אחרות. אז אילו מערכות הפעלה נפוצות היום בשוק? קודם כל נתחיל מקצת היסטוריה. לפני עידן הטלפונים הסלולריים ולפני עידן הגרפיקה והמולטימדיה עבדו בהתחלה עם מסופים וכרטיסי ניקוב, ככה עבדו המחשבים. עד שמתכנת בשם דניס ריצ'י כתב בתחילת שנות ה-70 מערכת הפעלה למחשבים שנקראת יוניקס עם שורת פקודה שמכניסים דרך המקלדת, והמערכת הזאת יוניקס קיימת בשימוש עד היום. לאחר מכן כשהחל עידן המחשבים האישיים כתב ביל גייטס עבור חברת IBM את מערכת הפעלה דוס שלא הייתה שונה בהרבה ביכולותיה מיוניקס. לאחר מכן פיתח סטיב ג'ובס בחברת אפל מערכת הפעלה גרפית למחשב גרפי שנקרא מקינטוש, ולאחר מכן פיתח ביל גייטס בחברת מייקרוסופט את חלונות, מערכת דומה שנקראת באנגלית Windows. גם יוניקס הועתקה על ידי לינוס טורבאלדס למעין גרסה חופשית שלה בשם לינוקס, ולאחר מכן ריצ'רד סטולמן הוסיף ללינוקס מערכת גרפית, ומאז הקהילה מתחזקת את לינוקס בצורה של קוד פתוח. והיום לינוקס רצה גם ברוב שרתי האינטרנט והראוטרים הביתיים. גם בטלפון הסלולרי היה סטיב ג'ובס הראשון לצאת עם מערכת גרפית מבוססת מגע בשם iOS, כאשר הוציאו את האייפון לשוק. לאחר מכן פיתחה גוגל את מערכת ההפעלה אנדרואיד בשביל מכשיר הנקסוס שלה, אך מכיוון שאנדרואיד היא מערכת הפעלה פתוחה שמבוססת בעצמה על לינוקס, היא הגיעה לכלל הטלפונים החכמים בשוק. היו גם מערכות נוספות שניסו לפתח לטלפונים אבל הן נכחדו, מערכות כמו בלקברי, סימביאן וגם ווינדוס פון שלא ממש הצליחה לתפוס. המחשבים, כך מסתבר, יודעים גם להפעיל מכונות וזרועות מכניות. מה זה רובוט בעצם? רובוט, מילה שמגיעה מהמילה הרוסית רבוטה, ולמעשה מכונה מבוססת על שבב מחשב שמחקה פעולה מכנית אנושית באמצעות פקודות ורכיבי עזר, זרועות, גלגלים וחיישנים. הרובוט הוא למעשה מקרה פרטי של נישה כללית יותר שנקראת מערכות משובצות מחשב, כלומר מכונות שמעבר לפעולה המכנית הבסיסית שלהן משתמשות במחשב או בקר ממוחשב כדי לייצר מכונת מצבים תלויה בקלט וחכמה יותר בתגובה שלה. בעבר, כדי לחבר את רכיבי הרובוט ולייצר תקשורת ביניהם, היו צורבים מראש תוכנה מוכנה על רכיב זיכרון לקריאה בלבד, ולא היה ניתן להחליף אותה בתוכנה אחרת או לעדכן גרסה. היום משתמשים בלוח חכם כמו ארדואינו או רסברי פאי. בלוחות החכמים מהדור הראשון כמו ארדואינו או לוחות מסחריים כמו זיילינקס, היו מורידים את התוכנה כבר כקוד מכונה מוכן, כלומר קוד של אחדים ואפסים, ללוח עצמו. בלוחות חכמים של היום כמו רסברי פאי ניתן להוריד קוד מבוסס תסריט לרכיב ישירות מבלי להמיר אותו לקוד מכונה וגם להריץ אותו מיד, והלוח החכם מתפקד כמחשב של ממש עם זיכרון עדיף וכונה נחסון, ומריץ את מערכת ההפעלה לינוקס בדרך כלל. ושפות תסריט שלא דורשות המרה לקוד מכונה, שפות כמו פייתון או ג'אווה סקריפט, שחלקכם מכירים או תלמדו בהמשך בבית הספר או במוסד האקדמי. אחד הרובוטים המורכבים ביותר שחברות כמו גוגל, טסלה או מובילאיי מנסות לפתח, וחלקן גם הצליחו אגב, הוא הרכב האוטונומי, מכונית ללא נהג. כשהרכב האוטונומי ייכנס לשוק, הוא עתיד לשנות את שוק המוניות והאוטובוסים, ובהמשך גם את שוק הרכבים הפרטיים, ככל שהממשלות והעיריות ישכילו להתאים את תנאי הדרך
לנהיגה מבוססת חיישנים. האם המחשב, חוץ מלבצע חישוב תלוי קלט, יכול לחשוב גם במקומנו? לפי הפיתוחים האחרונים, בהחלט כן. תחום שנמצא בעלייה מטאורית בשנים האחרונות הוא תחום הבינה המלאכותית, באנגלית Artificial Intelligence, או בראשי תיבות AI. אז מהי אותה בינה מלאכותית? בינה מלאכותית היא יכולת של המחשב לנתח ולהבין דפוסים, ועל פיהם לקבוע מסקנות או לקבל החלטות ללא הוראות מפורשות בתוכנה. במקום זה משתמשים במודל כמו NLP או מודלים של שפה או למידת מכונה ועוד. הפלט יכול להגיע בדרכים מגוונות, החל מצורה של דוח שמסכם מידע ארוך, וגם טקסט בצורה של התכתבות, חילול של צליל, תמונה, וידאו ועוד. לבינה המלאכותית של היום יש כבר שימושים רבים ומגוונים, ויש לא מעט שימושים עתידיים שמייעדים לה. נזכור עכשיו כמה דוגמאות עיקריות של מה היום ומה בעתיד. אז ככה, כבר היום יש שימוש בצ'אטים מבוססי AI, המוכר ביותר היום הוא ChatGPT, אבל יש גם לא מעט נוספים כמו ג'מיני או קופיילוט, וזאת על מנת לקבל תשובות מיידיות, מה שאנחנו נוהגים לקרוא תשובות לעוסות, בנושאים ותחומים רבים, כמעט על כל נושא שהוא. עוד דבר שכבר קיים היום הוא שימוש במנועי יצירת תמונות או וידאו, המוכר שבהם היום הוא דלי, והחילול של התמונה או הוידאו באמצעות קלט טקסטואלי שמקובל לקרוא לו באנגלית פרומפט. היום יש כבר חברות בהתהוות שעושות פיילוט לשימוש בסוכני ביטוח ועורכי דין וירטואליים כדי לכתוב חוזים או לתת ייעוץ משפטי או ביטוחי ואפילו ייעוץ משכנתה. חברות אחרות משתמשות בלמידת מכונה כדי לערוך סקרים או כדי למצוא איפה ניתן להשתפר על ידי עיבוד של כמות עצומה של מידע שנאסף אצלם. וכמה דברים שצפויים בעתיד. בעתיד צפוי להיות שימוש ב-AI כדי להחליף או לייעץ למנכ"לים של חברות בקבלת ההחלטות. בעתיד יהיה גם שימוש ב-AI כדי לכתוב קוד של עצמו, מה שמכונה מטה פיתוח, או להבדיל בין שפות, no code. כל תחום הרובוטיקה צפוי להשתפר, מרכב אוטונומי ועד רופא לא אנושי בבתי חולים. אז לאחר שסקרנו נושאים שונים בעולם המחשבים, הגיע הזמן להתחיל לזכור גם את המקצועות. המקצוע הראשון שראוי להכיר הוא המתכנת, איש הפיתוח. מה עושה המתכנת? המתכנת כותב קוד למחשב. אבל מה זה בעצם כותב קוד? הרי אמרנו שהמחשב מכיר רק אחדים ואפסים, לא? אז פעם, לפני הרבה שנים, היו כותבים אופ-קוד, שזה בעצם פקודות ישירות של אחדים ואפסים ישירות למעבד של המחשב. לאחר מכן למדו לתת לפקודות האלו שמות קליטים יותר והתחילו לפתח בשפות סף כמו אסמבלר, כשעדיין כותבים פקודות ישירות למעבד, רק בצורה קצת יותר נוחה. אבל מאז שנות ה-70 מקובל יותר לפתח בשפות על. היום כותבים קוד כאוסף של פקודות עם הקשר, קונטקסט ביניהם. הקוד נכתב בשפות תוכנה או שפות תסריט כמו פייתון, JavaScript, Java, Visual Basic, C ופסקל. מספר פקודות שמייצרות תוכנית שלמה נקראות אלגוריתם. יש שתי שיטות מקובלות להריץ אלגוריתם. בשפות כמו C, Java, פסקל או Visual Basic מתרגמים את האלגוריתם בסוף התהליך לשפת מכונה, כלומר לאחדים ואפסים, כך שהאפליקציה מוכנה למחשב מראש להרצה ישירות. תהליך התרגום לשפת מכונה נקרא עידור, ובאנגלית קומפילציה. השיטה השנייה להריץ קוד היא כתסריט, או באנגלית סקריפט, אוסף של פקודות, באמצעות תוכנת הרצה. כלומר, כבר יש תוכנה שרצה, והיא יודעת מה לעשות עם אוסף הפקודות הללו, ויודעת לקרוא אותן ולבצע את מה שצריך. הדוגמה הכי מובהקת לשפת תסריט היא שפת JavaScript, שרצה בתוך דפי אינטרנט בדפדפן, תוך כדי הריצה של הדף. על פיתוח ושפות תכנות אני ארחיב בהרצאות הבאות,
אבל חשוב להבין, מתכנת בעיקר כותב קוד למחשב ויוצר אלגוריתמים. אבל רגע, מה עושים אם המחשב מתקלקל? למי קוראים? אז קוראים לטכנאי מחשבים. מה עושה טכנאי מחשבים? טכנאי מחשבים הוא אדם המוסמך לבדוק ולתקן מחשב בהתאם לסוג התקלה שנמצאה בו. ישנן כמה סוגי תקלות נפוצות. תקלה בתוכנה או במערכת ההפעלה, שברוב המקרים דורשת תיקון מול התמיכה הטכנית של חברת התוכנה. לפעמים הטכנאי ידע גם למצוא פתרונות דרך פורומים באינטרנט או על ידי חיפוש בגוגל, והיום אפילו גם על ידי הרצת השגיאה במנועי AI. סוג תקלה נוסף שקיים הוא תקלה ברכיב פיזי, כלומר, התקלקל מסך, דיסק או רכיב אחר במחשב. לרוב התקלה דורשת את החלפת או תיקון הרכיב. במקרים אחרים כמו דיסק זה יכול להיות פשוט פירמוט או איפוס של מערכת ההפעלה. תקלות אחרות שיכולות להיות הן ברשת המחשבים או רשת האינטרנט. לרוב התקלה דורשת טיפול מול ספק האינטרנט או מנהל הרשת, ולפעמים גם ייתכן כי הבעיה היא ברשת ולא אצלנו. רכיבי המחשב, המעבדים, הזיכרונות והשבבים לא מסתיימים במה שיש לנו היום. תמיד רוצים לשפר מערכות, להמציא רכיבים חדשים ולייעל את התקשורת ביניהם. לשם כך ישנו מקצוע בשם מהנדס מחשבים או מהנדס חומרה, רכיבי מחשב. מה עושה מהנדס החומרה? המהנדס מפתח מודל ומעליו בונה רכיב מחשב חדש או רכיב מבוסס מחשב, שיודע לתת פתרונות לתעשייה לפי צורך ספציפי שעולה. לדוגמה, כשיצרו שעון חכם, המהנדסים ישבו והתאימו רכיבים לשעון החכם, כך שבתוך מארז קטן מאוד יהיו גם מעבד, גם סוללה וגם מסך מגע למשל. חלק מעבודת המהנדסים היא גם להתאים את חומרי הגלם של רכיבי החומרה ליכולת הייצור של החברות. לדוגמה, אם יש רכיב מצוין, אבל הוא מבוסס על זהב או יהלום, יהיה אומנם ניתן להשתמש בו בחברות גדולות, אך לא ניתן יהיה להפוך אותו לפס ייצור ולשווק אותו לצרכן פרטי במחיר הולם. עוד מקצוע שהולך היום ממש חזק בתעשייה הוא ה-DevOps. למי מכם שאין אבא או דוד שהוא DevOps ונתקל כבר בביטוי, השם של המקצוע הזה נשמע כאילו לקוח מסרט מדע בדיוני. אז מה זה באמת DevOps ומה הוא עושה? קודם כל צריך להבין שכאשר חברה מעלה היום אתר או שירות בתשלום, לרוב היא תעלה אותו בסביבה מותאמת, כלומר הסביבה המסוימת שאליה כתבו את הקוד ובה הכל תואם והתוכנה תרוץ בוודאות בלי בעיות. כמו כן, רוב החברות מעלות היום את השירותים שלהם עם מעין פוטנציאל גדילה ליותר משתמשים וליותר שווקים. באנגלית מכנים את זה סקיילינג. נוסף, החברות הגדולות מעלות את המוצרים שלהם בגרסאות, כך שיהיה קל יותר לתמוך או לחזור אחורה. לכן לדאב-אופס יש מספר תפקידים עיקריים. הדאב-אופס צריך להרים את הסביבה שעליה רצה התוכנה ולדאוג לשלמות שלה ולפתור בעיות של תאימות תוכנה ברמת השרת. הוא גם צריך לדאוג שהסביבה תהיה ברת גדילה, סקיילבל כמו שאמרנו. לא ניכנס לעומק איך הדאב-אופס מייצר את אפשרות הגדילה הזאת, אבל אתם בטח שואלים את עצמכם איך אפשר לגדול בלי להוסיף עוד משאבים, עוד שרתים. אז בשני משפטים, היום יש חברות שנקראות חברות ענן, Cloud באנגלית. החברות הללו מאפשרות אוטומציה של הוספת שרתים כשצריך. אבל איך? מי יביא את השרת ויתקין לי אותו כל פעם? אז לא מביאים שרת אמיתי פיזי לחברה או לחוות השרתים. האוטומציה בענן יודעת לייצר שרת וירטואלי, שנקרא גם קונטיינר, והוא נותן לנו את אותו שירות כמו שרת רגיל, אבל הוא לא מחשב פיזי אמיתי. נרחיב על כך באחת ההרצאות הבאות, אבל לא כרגע. בנוסף צריך הדאב-אופס לדאוג להבטחת הסביבה שעליה רצה האפליקציה ולניטורה. עושים זאת באמצעות התקן ניטור תקשורת
שנקרא firewall, חומת אש, שיודע לחסום תקשורת לא רלוונטית ברמת החומרה. יש סוג מיוחד של firewall שגם יודע לנתח ולחסום מידע מסוכן. ההתקן הזה נקרא WAF, והוא יודע לתעד ניסיונות פריצה. שימו לב שהDevOps כשלעצמו הוא לא איש אבטחת המידע של הארגון. זה כבר מקצוע אחר שעליו נדבר בהמשך. לבסוף, יש עוד תפקיד נוסף שDevOps עושה, והוא לדאוג שכאשר הוצאנו גרסה לתוכנה שלנו, היא תתעדכן אוטומטית בשרת בתהליך עדכון, ותוחלף עם הגרסה שבאוויר. לשם כך, ה-DevOps מייצרים תהליך אוטומטי בשירות הניהול הגרסאות של הארגון. העדכון האוטומטי של גרסה בשרת נקראת בעברית אינטגרציה מתמשכת, ובאנגלית Continuous Integration. בדרך כלל תשמעו את השם הזה בראשי תיבות CI/CD. אז יש לנו מחשב, יש לנו מתכנת, ה-DevOps התקין לנו את הסביבה והוצאנו את האפליקציה. אבל האם אנחנו בטוחים שהיא תקינה ב-100%? מה יכול להבטיח לנו שאין שום מקרה קצה שאף אחד לא חשב עליו שלקוח עשוי להתקל בו? איך למעשה מבטיחים שמוצר שיוצא לשוק הוא מוצר תקין? אז כדי לעמוד ברמה גבוהה של תקינות, מבצעים בדיקות של הרכיב או התוכנה על ידי בודקים מקצועיים. הבודקים נקראים אנשי אבטחת איכות, או באנגלית Quality Assurance, ובראשי תיבות QA. אנשי אבטחת האיכות כותבים מסמך בדיקות שנקרא גם מסמך STD, שמכיל את רשימת הבדיקות, צ'קליסט. רק לאחר שכל רשימת הבדיקות עברה בהצלחה, המוצר יופץ. אבל האם כל הבדיקות חייבות להתבצע ידנית צעד אחר צעד, או שניתן להיעזר במחשב כדי לבצע חלק מן הבדיקות השגרתיות? אז התשובה היא שאפשר, וסוג הבדיקות הללו נקרא בדיקות אוטומציה. מה הן למעשה בדיקות אוטומציה? לצד או במקום הבדיקה האנושית, משתמשים בבדיקה ממוחשבת, וכדי להשתמש בבדיקה ממוחשבת, יש לכתוב תסריט בדיקה מוכן. באנגלית זה נקרא סקריפט. תסריט הבדיקה מקבל רשימת קלט, ומה הפלט הצפוי או הרצוי. כשנריץ את התהליך, אם הפלט שקיבלנו בפועל הוא שונה מהפלט הצפוי, הבדיקה תיכשל. לאחר שסקרנו את המקצועות העיקריים בתעשיית המחשבים, נערוך כעת רשימה של מקצועות אקטואליים להיום וגם עתידיים בתעשייה. להלן רשימה של מקצועות שקיימים היום בשוק. על מתכנת כבר דיברנו, הוא זה שכותב קוד למחשב. יש גם מהנדס תוכנה שתפקידו לפתח שפות תכנות חדשות ויישומים חדשים. מפתח אפליקציות הוא מפתח תוכנה, כלומר מתכנת, אבל בעיקר למובייל ולמכשירים סלולריים. קבוצת מתכנתים עשויה להיות מונהגת בידי ראש צוות שיערוך חלוקה של משימות בין צוותים המתכנתים ויחליט על זמנים ויעקוב אחר תהליכי ההתקדמות. מנהל פרויקט או מוצר אחראים על המוצר עצמו. מנהל פרויקט אחראי בעיקר על גאנט ההתקדמות הכללי של הפיתוח ואמור לאפיין תהליכי עבודה מסודרים. מנהל המוצר לעומתו אחראי לאפיין את המוצר ואת התכונות הנדרשות בו. על מהנדס חומרה כבר דיברנו, הוא מפתח רכיבי מחשב וגם דואג לחסכוניות במשאבים. מהנדס רובוטיקה הוא כמו מהנדס חומרה, אך בעיקר בנישה של פיתוח רובוטים. טכנאי מחשבים או איש סיסטם או איש IT הן שלוש הגדרות שונות לאדם שמגיע כדי לפתור תקלה במחשב שעשויה להיות בתוכנה או בחומרה או בקישוריות של המחשב לרשת המחשבים. אתעכב על מקצוע שלא מופיע פה ברשימה, אבל הוא המשך ישיר למקצוע הקודם. זהו אחראי אבטחת המידע בארגון. על אחראי אבטחת המידע לדאוג שבכל אחת מתחנות העבודה יש תוכנת אנטיווירוס פעילה ועדכנית, ולערוך סדנאות ביטחון מידע לעובדי הארגון מפעם לפעם, כדי להעלות מודעות של העובדים לסכנות, לתדרך אותם לא ללחוץ על קישורים חשודים ועוד. על איש DevOps כבר דיברנו.
הוא אחראי להרים סביבה מותאמת וסקלבילית, ניתנת להרחבה, וגם לדאוג להבטחת השרת על ידי כלי ניטור, וכמו כן גם לייצר תהליך הטמעה אוטומטי על ידי סקריפט. איש הבטחת איכות זהו גם נושא שדיברנו עליו ממש לפני 2 דקות. הוא אחראי על איכות המוצר, לוודא שאין בו באגים או תכונה שלא מתנהגת לפי האפיון. איש עיבוד מידע או איש BI זהו תפקיד שעיקרו לנתח את המידע בארגון ולייצר דוחות על ידי שאילתות וסקריפטים. מנהל בסיסי נתונים או באנגלית Database Admin או בראשי תיבות DBA זה עוד מקצוע שלא סקרנו לעומק, אבל בשתי מילים זה האדם שאחראי על ניהול בסיס הנתונים של הארגון. כלומר, הוא אחראי על כל הדאטה והמידע בארגון, לדאוג שהוא יאורגן בצורה הנכונה, בטבלאות או בסכמות נכונות לפי הצורך. הוא גם צריך לדאוג לשלמות הנתונים וגם לכך שהאינדקסים של הטבלאות יאורגנו בצורה האופטימלית, כך שהדאטה יוכל להישלף מהדאטאבייס בזמן וביעילות המיטביים. ולסיום, עוד תפקיד אחד שמתחיל להירקם כבר היום, והוא מפתח בינה מלאכותית. הכוונה למתכנת או מהנדס תוכנה שכבר לא מפתח תוכנה רגילה, אלא מטמיע יכולות בינה מלאכותית בתוכנה חדשה או קיימת. ניתן סתם דוגמה שרירותית. קיימת תוכנה שדרכה מזמינים ביטוח. לפתח בינה מלאכותית יכול למשל להטמיע יכולת בינה מלאכותית להבין את הצרכים של מזמין הביטוח ולהתאים לו את הפוליסה הטובה ביותר במחיר הטוב ביותר, בצורה ממוכנת לחלוטין עם למידה עצמאית של המערכת, כלומר באמצעות למידת מכונה. ככל שיותר אנשים יזמינו יותר ביטוחים, ההצעה שהמנוע יתאים תהיה מיטבית. נדבר על פיתוחים כאלה באחת ההרצאות הבאות, הרצאה שתעסוק בעיקר ב-AI. כעת נעבור לסקור את מקצועות העתיד. אילו מקצועות צפויים להיות בעתיד בתחום המחשב, ואילו מהם הם על סף כניסה לשוק. טכנאי ענן, לא להתבלבל, זה אינו DevOps. טכנאי ענן הוא טכנאי של תוכנות שיושבות על גבי רשת האינטרנט במקום על המחשב עצמו. הכוונה שבעתיד צפויים להיות מחשבים שלא יחזיקו אפליקציות או מערכת הפעלה מקומית בדיסק, אלא כל מערכת ההפעלה תשב בענן, והמחשב יהיה רק מסוף, דומה למה שהיה בעבר במחשבי המיינפריים הענקיים שהזכרתי בתחילת ההרצאה. אבל למה לחזור לשיטה הזאת? הרי היום כל שעון חכם כבר יש בו זיכרון בדיסק כמו במחשב. אז זהו, שבדיוק זאת הסיבה, שהטכנאי פותר הכל מרחוק ומבלי צורך בגישה למכשיר שלכם, כי הכל יושב כבר בענן. החלפתם מכשיר? אין צורך להתקין דבר, הכל כבר קיים לכם בענן. טכנאי רכבים אוטונומיים זהו טכנאי שפותר תקלות ברכב אוטונומי. הכוונה לא בדיוק לאיזה מוסכניק, אלא טכנאי שפותר תקלות במחשב של הרכב. הרכב האוטונומי מזהה תקלה ומזמין מרחוק את הטכנאי בצורה אוטומטית. הטכנאי מגיע או משתלט מרחוק על הרכב ומתקן מה שצריך. טכנאי חלליות או רחפנים זהו מקצוע שכבר קיים היום, אבל כאשר תהיה רגולציה מתאימה ויותר ויותר רחפנים יהיו בשימוש בתעשיית המשלוחים למשל, אז גם תהיינה יותר תקלות, מה שידרוש יותר טכנאים ואנשי טיפול. גם בתחום החלל יהיו יותר פיתוחים שידרשו יותר אנשי מקצוע וטכנאים. מנהל סושיאל או מנהל תוכן חברתי באמצעות בינה מלאכותית. אוקיי, זה כבר מקצוע שמתחיל כבר לתפוס היום, אבל אני רוצה להתעכב על איך תראה תעשיית הפרסום העתידית. בעבר מה שהיה נהוג הוא לכנס סיעור מוחות, להחליט מה המיתוג הרצוי של החברה, לכתוב תסריט ולהתחיל לצלם סרטון פרסומת. הדבר הזה הולך לשנות את פניו לחלוטין. ככל שמנועי ה-AI יהפכו יצירתיים יותר, הם ידעו להציע לבד 2 או 3 תסריטים ולומר מי מהם האופטימלי, ואז על ידי שורת קלט או מספר שורות קלט, מה שנקרא באנגלית פרומפט, הם ידעו גם לג'נרט או לייצר סרטון מוכן שלכל היותר ידרוש קצת ליטושים האחרונים או פיין טיונינג.
מה שהיה דורש בעבר תקציבי עתק, יהפוך להיות זמין, זול ובר ביצוע. מפעיל רובוטים הוא מקצוע שכבר קיים היום בתחומים שונים. אבל מה למשל עם מפעיל רובוטים בתחום המסעדנות, רובוטים מלצרים? שערו בנפשכם איך ייראו המסעדות העתידיות. זה לא ממש רחוק ודמיוני, זה הולך להיכנס לשוק כבר בשנים הקרובות יחסית. טכנאי עבודה מרחוק הוא טכנאי מחשבים, אבל כזה שהותאם לפתור תקלות בתחום העבודה מרחוק, בעקבות המעבר לעבודה מרחוק או עבודה היברידית ברוב החברות במשק. היכן יכולות להיות תקלות בעבודה מרחוק אתם שואלים? אז לא מדובר בפילטר שלא עבד לי בזום. מדובר במערכות שאמורות לעבוד בסינכרון, כמו למשל שיתוף קוד או העלאת גרסה מרחוק שפתאום נופלת. חומת אש, firewall למשל, שהפסיק פתאום לעבוד. נפילות של שרתי עבודה או עבודות תחזוקה בשרתים כמו מאנדיי או ג'ירה, תמיכה טכנית והדרכות על עבודה מרחוק. ועוד מקצוע מרתק שהולך להיכנס בקרוב הוא טכנאי מחשבים קוונטיים. המיומנויות שידרשו לטכנאי מחשבים קוונטיים שונות לחלוטין מהמיומנויות של טכנאי מחשבים רגיל. כמו למשל זה שמערכות הקירור של מחשב קוונטי שונות בתכלית ממערכות קירור של מאווררים ולקה. זה הולך להיות מקצוע מעניין מאוד, וזהו מקצוע העתיד של טכנאי מחשבים ככל שתהיינה יותר ויותר מערכות מחשוב קוונטיות. רגע לפני שאנחנו עוברים הלאה לפעילויות הסיכום במצגת, אני מזכיר לכם שאם אתם נהנים מהתוכן שלי, מומלץ שתירשמו לערוץ וגם תלחצו לייק. זה יעזור לי מאוד להעלות תכנים נוספים, וגם תוכלו לקבל התראה מאפליקציית יוטיוב כאשר תוכן חדש עלה לערוץ שלי. כעת אציג בפניכם שני ספרים הקשורים לנושא מקצועות המחשב. התכנים המוצגים במצגת הנוכחית מבוססים במידה רבה על תכנים משני הספרים הללו. הספר הראשון נקרא איך חושבים מחשבים. הספר נכתב על ידי שרון סורין עוד כששרתה ביחידת 8200 בצבא. שרון היא מתכנתת, סטודנטית לביואינפורמטיקה, ואחת האחראיות על תחום ה-AI בגוגל. בנוסף היא גם מורה למחשבים ולסקרץ'. הספר מיועד בעיקר לילדים ובשפה העברית, ועוסק בתכנות ובמדעי המחשב. לדבריה הוא נכתב בעיקר על מנת לחשוף את הגיל הרך למחשבים ולתכנות. הספר השני שאציג כעת הוא רב המחר משימה היסטורית בעולם המחשב. זהו ספר שכתבתי וחיברתי בעצמי, וראה אור בשנת 2023 בהוצאת הספרים אוריון. הספר מספר את סיפורו של אופק, תלמיד כיתה ח' שמקבל משימת סיכום שנה מהמחנכת שלו לכתוב עבודת חקר על נושא היסטוריית המחשבים. אופק, שאינו מחובר לתחום כלל ובכלל עוסק בשעות הפנאי שלו בתחום המוסיקה, אינו יודע בכלל כיצד לגשת לנושא או להתחיל לכתוב את העבודה. הוא גם לא יודע כיצד לחבר מצגת כדי שיוכל להציג את העבודה בכיתה. גם ניסיון של דודו המתכנת מאמריקה לעזור לו בעניין לא ממש צולח. אבל כשאופק נרדם הוא חולם פתאום שהוא נסע בזמן והתעורר אצל ממציא המחשב הראשון. מבלי לשים לב, בכל פעם שאופק נרדם שוב הוא מתעורר במעבדה או בבית הפרטי של ממציא אחר, ולא רק אצל ממציאים. אופק מנצל את ההזדמנות החד פעמית שניתנה לו, מראיין את הממציאים וגם עוזר להם בעבודתם. לקראת סוף הספר תגלו האם אופק חלם את כל זה או שהוא באמת נסע בזמן, וגם תדעו אם הוא הצליח לבסוף לסיים את עבודתו ולהציג אותה בפני הכיתה. מטרת הכתיבה של הספר הייתה לחשוף בני נוער לתהליך התהוות והתפתחות עולם המחשב ב100 השנים האחרונות, וגם להעלות מעט נוסטלגיה, וכמובן להעיף מבט לעבר העתיד, שאם הוא יהיה טוב או רע זה עניין סובייקטיבי ותלוי בנו כחברה במידה רבה, אבל מה שבטוח זה שהוא הולך להיות מעניין יותר ויותר,
וצעדי הקפיצה הטכנולוגית רק הולכים ומאמירים ככל שחולף הזמן. כדי לקבל פרטים נוספים ניתן להיכנס למיניסייט של הספר, או פשוט לחפש בגוגל משימה היסטורית בעולם המחשב. לסיום נערוך כעת טריוויה קצרה על בסיס החומר שלמדנו בהרצאה. לכל שאלה 4 תשובות אפשריות. תחילה נקריא את השאלה ולאחר מספר שניות נחשוף את התשובה הנכונה. טוב, אז השאלה הראשונה היא, איזו מערכת הפעלה נכתבה לטלפון סלולרי בלבד? האפשרויות הן 1. חלונות Windows, 2. iOS, 3. Linux, או 4. Mac OS. אז מה האפשרות הנכונה? מי חושב שלינוקס? מי חושב ש-iOS? אז התשובה הנכונה היא אפשרות 2, iOS. iOS היא ראשי תיבות של iPhone Operating System, מערכת הפעלה לאייפון. השאלה הבאה היא, מה לא עושה טכנאי מחשבים במסגרת עבודתו? האפשרויות הן 1. האם טכנאי מחשבים לא מתקן תקלות שנתקלנו בהן בעת השימוש במחשב? אפשרות 2. האם הטכנאי לא מחליף חלקי מחשב מקולקלים בחלקים תקינים? 3. אולי הטכנאי לא בודק שתקשורת האינטרנט תקינה ושיש גלישה. או 4. שמא הטכנאי לא כותב קוד למחשב. אז מהי האפשרות הנכונה? אולי הוא לא כותב קוד למחשב? מי חושב שהוא לא בודק שיש תקשורת וגלישה באינטרנט? אז התשובה הנכונה היא אפשרות 4. טכנאי מחשבים לא כותב קוד למחשב. מי שכותב קוד למחשב הוא מתכנת. השאלה הבאה היא, מה תפקידו של הרכיב במחשב הנקרא זיכרון פנימי? האפשרויות הן, אפשרות 1, רכיב העוזר לאחסן נתונים ולסדר אותם כשהמחשב דולק. אפשרות 2, רכיב המאפשר לכתוב לדיסק הקשיח במחשב. אפשרות 3, אמצעי אחסון, דוגמאות לזיכרון פנימי, דיסק און קי, תקליטור וכונן קשיח. אפשרות 4, חלק מקוד התוכנה שיודע לזכור דברים להפעלה הבאה. אז מהי האפשרות הנכונה? מי חושב שזהו חלק מקוד בתוכנה שזוכר דברים? מי חושב שמדובר בדיסק און קי או כונן קשיח? אז האפשרות הנכונה היא אפשרות 1, זיכרון פנימי, או בראשי תיבות באנגלית RAM, זיכרון לגישה אקראית, הוא זיכרון שמשמש את רכיבי התוכנה במחשב כאשר המחשב דולק. בניגוד לאמצעי אחסון, הזיכרון הפנימי הוא זיכרון מהיר, הוא עוזר לטעון ולסדר נתונים, וגם לגשת אליהם מיידית, אולם הוא נמחק כאשר מכבים את המחשב. השאלה הבאה היא, כיצד נקרא האינטרנט בשפה העברית? האפשרויות הן 1. אני מנסה לבלבל אתכם. אינטרנט זו בעצמה מילה בעברית. 2. די ברור שהמילה העברית לאינטרנט זה למעשה גוגל. ככה הרי נכנסים לאתרים, לא? אפשרות 3. המילה העברית לאינטרנט זו מרשתת, מהמילה רשת. אפשרות 4. כשרוצים לומר אינטרנט בעברית, אומרים דפדפן. הרי אין לנו דרך אחרת לגלוש באינטרנט, לא? אז מהי האפשרות הנכונה? מי חושב שזה דפדפן? מי אומר שזו מרשתת? אולי זה באמת גוגל? אז התשובה הנכונה היא אפשרות 3. האינטרנט נקרא בעברית מרשתת. מדוע? כי האינטרנט הוא רשת כלל עולמית, רשת של כל הרשתות, ומכאן נגזרת המילה. אגב, דפדפן אינטרנט אינו הדרך היחידה לגלוש באינטרנט. אפשר גם דרך אפליקציות או תוכנות הורדה. בגוגל היא לא הדרך היחידה להגיע לאתרים. מה עם בינג או יאו? או סתם פשוט לזכור את הכתובת של האתר?
ושאלת טריוויה אחרונה לסיום. איך אנו מבטיחים שתוכנה שהפצנו היא איכותית וללא תקלות? האפשרויות הן: 1. פשוט מפיצים את התוכנה, ואם הלקוח ימצא תקלה או משהו שלא עובד, אז הוא יתקשר אלינו ונתקן מיד. אפשרות 2. יש איש QA שיבדוק לנו את התוכנה לפי מסמך מוכן וידווח על בעיות שהוא מצא. אפשרות 3. אם התוכנה עברה הידור מוצלח לקוד מכונה ולא נמצאה אף שגיאה בקוד, אז התוכנה תקינה. 4. סורקים את התוכנה באנטיווירוס. אם אין בה וירוסים, אז היא תקינה וזה גם בטוח להפיץ אותה. אז מה האפשרות הנכונה? מי חושב שזה איש QA ומסמך בדיקות? מי אומר שהבדיקה היא על ידי הידור מוצלח? אולי הלקוח ידווח לנו מיד נתקן לו, הרי אנחנו רוצים לתת לו את השירות הכי טוב, לא? אז התשובה הנכונה היא אפשרות 2. חברה שמכבדת את עצמה מחזיקה אנשי בדיקות ועובדת לפי מסמך בדיקות שנקרא STD. אנשי הבדיקות נקראים גם אנשי הבטחת איכות או באנגלית QA, והם מדווחים למפתחים באמצעות פתיחת אירוע או טיקט שיש עניין בקוד שדורש טיפול. אגב, אם לקוח מצא בעיה בתוכנה או בשירות, בהחלט יש להתייחס לבעיה בכובד ראש, אך לרוב לא מתקנים את הבעיה מיד. תחילה נותנים לאנשי ה-QA לשחזר את התקלה בסביבה שלהם, על מנת שיוכלו לתחקר אותה ולהגיש מסקנות למפתחים. בודקים גם את הלוגים בשרת, המידע בדאטאבייס ואף דברים נוספים בטרם מתקבלת ההחלטה כיצד יש לטפל בתקלה ומה תהיה צורת העלאת התיקון. האם העלאה תהיה בצורה של hotfix, תיקון חם, או שמא התיקון ישולב כחלק מהגרסה הבאה שנוציא למוצר או לשירות. אז הגענו לסוף ההרצאה, מקווה מאוד שנהנתם, ואל תשכחו להירשם לערוץ כדי להיות מעודכנים בתכנים הבאים שאלה. ההרצאה הזו היא רק ההרצאה הראשונה בסדנה. נתראה בשיעורים הבאים, בהם נתחיל להיכנס פרטנית לנושאים השונים בעולם המחשבים, לחקור וללמוד אותם יותר לעומק. תודה ולהתראות בשיעור הבא.